היו שלכן יפות שלי, ברוכות הבאות לערוץ, לעוד סרטון חדש. בסרטון אני הולכת לדבר איתכן על איזה דברים אתן יכולות לעשות בשביל ללמוד ולהתפתח, איך אתן יכולות לצבור ידע חדש, ואיך בעצם להתפתח, בכללי. אז בואו נתחיל. דבר ראשון, אני אישית ממליצה לכן כל יום ללמוד ולהתפתח. לקחת את זה על עצמכן, שכל יום אתן לומדות משהו, מתפתחות, ואתן לוקחות את זה על עצמכן להתפתח וללמוד. משהו שמאוד מאוד חשוב. גם זאת המטרה שלנו פה בחיים, ללמוד, להתפתח. כל דבר ראשון, ספרים. ספרים באמת זה הדבר שהכי יכול ללמד אתכן, ואפילו לקחת על עצמכן שכל יום, נגיד 10 דקות, רבע שעה, אתן פותחות הספר, עושות זמן שזה רק בשביל לקרוא ספר של התפתחות אישית, או פסיכולוגיה, משהו שילמד אתכם ויפתח אתכם. יש המון ספרים שאתם יכולות, אפילו דיגיטלי, בטלפון, אם אתם רוצות. יש בסטימצקי, או לא יודעת אם יש בעוד מקומות, אבל בעצם יש שם ספרים דיגיטליים, אתם יכולות שזה יהיה לכם בטלפון, שאפילו לא יהיה איתכן את הספר פיזית, וזה אחלה דרך ללמוד דברים ולהתפתח. שמי פודקאסט. יש המון ידע והמון פודקאסטים, ותנצלי את הזמן שלך בהתאם. אם את בעבודה, אם את עושה הליכה, אפילו אם את בחדר כושר ויש לך הליכה לעשות, איזה רבע שעה, 20 דקות, תנצלי את הזמן הזה בשביל לשמוע פודקאסט, או אם את בנסיעה ארוכה, אפילו אם את טסה, לא חסר, את יכולה ללמוד מכל מקום, ויש המון פודקאסטים שמלמדים בהמון תחומים, אם זה זוגיות, ואם זה כספים, ואם זה התפתחות אישית. יש המון, ואני מה זה ממליצה לשמוע פודקאסטים. גם לפעמים אני יודעת שיש אנשים שרגילים לשמוע שירים תוך כדי דברים, אז אם את מהסוג הזה שאוהב נגיד לשמוע שירים, אז אפילו תעשי לך כזה חצי, נגיד תעשי חצי מהזמן את שומעת פודקאסט, וחצי מהזמן את שומעת שירים, ואז כזה תעשי לך חלוקה שתתאים לך. אז כמו הפודקאסטים יש גם ביוטיוב. ביוטיוב יש המון, אפילו אני ממליצה גם לראות תכנים באנגלית, על התפתחות אישית, על ממש כל מיני דברים. אז אני מה זה ממליצה לכן, אפילו תוך כדי שאתן מתארגנות, נגיד אני אישית שאני מתארגנת, מתאפרת או איזה משהו, אז אני אוהבת תמיד שיש לי ברקע סרטון יוטיוב או פודקאסט, אחלה דרך. לא תמיד הדברים ביוטיוב עולים לפודקאסט. יש אנשים שנגיד מעלים את הפודקאסט גם ליוטיוב, אז אתם יכולות גם להאזין דרך היוטיוב. עוד דברים שאת יכולה לעשות, קודם כל לתקשר עם אנשים ולדבר, לפתח שיחות, אם זה במקום עבודה שלך, אם זה בחדר כושר, אם זה בחוגים שאת הולכת, אם זה סתם ביום יום עם משפחה. שאת מדברת עם אנשים ואת עושה איתם שיח, את יכולה ממש ללמוד דברים, מישהו שנגיד למד בתחום שלו, ויש לו המון ידע, הוא יכול ללמד אותך. אז מאוד חשוב שבאמת אל תתביישי, תקחי חלק, תזמי שיחות, תהיי חלק משיחות, תראי איך את יכולה להתחבר לאנשים, לדבר איתם, בעצם להיכנס לשיח. דרך אנשים ודרך שיחות אנחנו יכולות ללמוד המון, גם כמובן לייצר קשרים, שזה משהו מאוד חשוב, וקשרים בכללי זה משהו שחשוב, וזה מיומנות שאת חייבת שתהיה לך תמיד, וגם ללמוד מאנשים דברים, כל אחד בתחום שלו, או אפילו מניסיון חיים. אני חושבת שבעיקר גם לאנשים יותר בוגרים, אפשר ללמוד מהם הרבה, יש להם יותר ניסיון חיים, הם עברו בחיים, אז לא, תמיד טוב לבוא בראש פתוח ולשמוע ולהאזין ולראות מה יש לצד השני להגיד. וכמובן גם לא לקחת הכל כאמת אחת, כמובן גם שיהיה את הצד שלך שלוקח את הדברים ועושה מה שנכון לך. לא בהכרח שאת מדברת עם מישהו והוא מייעץ לך איזה משהו, הוא מדבר מהגישה שלו, מהפרספקטיבה שלו, מהנקודת עולם שלו. לא בהכרח שזה 100% יהיה מתאים ורלוונטי לך. אז מה שטוב זה לקחת את כל הדברים, וגם לנסות ולהתנסות, ובסוף את באת לפה גם לחוות ולהתנסות, ולהבין מה הדרך שלך נכונה, ומה שמתאים לך לא יתאים לאדם אחר. אבל בעצם ללקט לך את הדברים, ולראות מה מתאים לך, מה פחות מתאים לך. אחלה דרך גם ללמוד ולהתפתח.
עוד כלי שהייתי ממליצה לך שאת יכולה גם שיעזור לך ללמוד ולהתפתח, זה דרך עצמך. איך זה מתבטא? קודם כל דרך כתיבה, דרך shadow work. shadow work זה יותר עבודה פנימית וכתיבה, דרך שאלות, דרך באמת כאילו להיכנס לתוכך עמוק, לנתח דברים, סיטואציות, כל מיני דברים אפילו מהעבר שלך שיעזרו לך להבין את עצמך טוב יותר. מה זה ממליצה? זמן כזה להתבודדות עם עצמך, להוציא דברים על הדף, לרשום, להתחבר לעצמך, אפילו להקליט לעצמך, כאילו לדבר עם עצמך, להבין את עצמך טוב יותר, את הרגשות שלך, מה את מרגישה. חיבור לעצמנו זה הדבר הכי חשוב, וזה מה שיעזור לנו גם הכי להתפתח. מעבר לכל הדברים של לקרוא ספרים ולשמוע פודקאסט וכל הדברים האלה, הלמידה הכי טובה היא דרך עצמך בעצם. באמת, תקחי את הזמן הזה לעצמך ותקדישי אותו, כאילו, כמו שאמרתי, אם זה כאילו ממש זמן שאת מגדירה שהוא נטו לעצמך, ללמידה שלך, להתפתחות שלך, משהו שבאמת מאוד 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 חשוב שתעשי. וכמובן, את יכולה תמיד דרך זה שתחווי דברים ותתנסי ותוציא את עצמך לעולם. זאת אומרת שתצאי לחוויות, תהני, כאילו, תהיי בגישה פתוחה, אל תשללי דברים, תוציא את עצמך מהבית. דרך החיים את לומדת ומתפתחת, אז תצאי לחוויות, יש לך הזדמנויות סביבך תמיד. אז קחי את ההזדמנויות, תצאי לאותה פגישה, תצאי לאותו דייט, תעשי את המשהו הזה שאת רוצה, לכי לעבודה הזאת, או כל דבר אחר, כאילו תהיי בגישה פתוחה. תגידי כן לחוויות, כמובן מה שמתאים לך, ולא כל דבר זה אומר שאת צריכה להגיד כן, חשוב לי גם להגיד את זה, אבל הכוונה שתוציא את עצמך לעולם, תחווי דברים ותתנסי, כי לפעמים דרך החוויות ודרך הניסיון חיים, ודרך זה שאת עוברת דברים ואת עושה, את גם לומדת ומתפתחת, ואת מוציאה את עצמך מאזור הנוחות. זה גם משהו מאוד חשוב, שאת יוצאת מאזור הנוחות, את מתפתחת ואת לומדת, וזה מאוד מאוד חשוב שתרגילי את עצמך גם לצאת מאזור הנוחות, ותרגילי את עצמך לעשות דברים שהם לא בשגרה שלך, תתנסי בדברים חדשים, תוציא את עצמך לעולם, תנסי באמת, מאוד חשוב גם, כאילו, נכון, יש לנו את השגרה שלנו ואת הרוטינה שלנו, אבל גם להוציא את עצמך מהשגרה, להוציא את עצמך מאזור הנוחות ולעשות דברים חדשים ולהתנסות ולהגיד כן לחוויות ולדברים שזה באמת יפתח אותך. ואני חושבת שבאמת גם דבר מאוד מאוד חשוב, אולי לא כולן יתחברו, אבל זה אמונה, משהו שמאוד מאוד מאוד חשוב, כל אחת בדרך שלה, אבל אמונה גם משהו שמאוד לדעתי עוזר להתפתח וגם ילמד אותך המון דברים. ואני חושבת שגם להבין שכל דבר יכול ללמד אותך, כאילו כל יום את יכולה ללמוד, גם אם לא תעשי איזה משהו משוגע, את תמיד כאילו יכולה ללמוד מהדברים הקטנים, אם זה סיטואציות בעבודה, סיטואציות עם חברות, דברים בלימודים, שיח עם אנשים מסוימים, את תמיד יכולה ללמוד בחיים שלך מכל דבר, גם מהדבר הכי קטן. את לא צריכה איזושהי חוויה מפוצצת, או איזשהו ספר מפוצץ, או פודקאסט מפוצץ. את יכולה ללמוד מהדברים הקטנים בחיים שלך, אפילו גם את מול עצמך, ללמוד, להבין, אוקיי, מה מתאים לי יותר, מה מתאים לי פחות, איך אני מחוברת לעצמי יותר, איך אני מבינה את עצמי יותר. זה כל יום יש לך את האפשרות, איך את מסתכלת על הדברים, ואיך את בוחרת בעצם ללמוד מהם, ובאמת לפתח את עצמך ולהיות בתודעה שאני באתי לפה בשביל ללמוד ולהתפתח, ואת באמת יכולה ללמוד מכל דבר, מהדברים אפילו הכי קטנים והפשוטים של היום-יום. וזהו לבינתיים, אלה ככה הדברים שעלו לי, שאני חושבת שאפשר ללמוד מהם לחיים שלך. וזהו, אנחנו ניפגש בעוד סרטונים.